כבר עשור, המשחקייה שלנו במנהל קהילתי גנים משמשת מקום מפגש למשפחות צעירות שבאות לכאן כדי לשחק, כדי להיפגש, כדי ליצור חברויות, והמפגשים יוצאים גם מעבר לגבולות המשחקייה. כיום, אחרי 9 שנים, אחד המממנים העיקריים הפסיק לתמוך במשחקייה. יש לי 4 ילדים בגילאים שונים. ב5 שנים האחרונות אנחנו מגיעים למשחקייה ולכל אחד מהם יש את החברה שלו ואת המשחק שלו. כאן אני מרוויחה זמן איכות עם הילדים. כשאנחנו באים, הילדים יודעים מה עושים, משחקים. אני נהנית מהמקום הזה, הילדים נהנים מהמקום הזה, ואז אני יכולה להקדיש את עצמי כאימא לכל ילד וילד. אני מגיעה למשחקי עם הילדים שלי כבר 5 שנים. המשחקי בשבילי זה כמו בית. אני לא אשלם בשביל הרבה דברים, אבל עבור חינוך איכותי לילדים שלי, אני לא אחשוב פעמיים ואשקיע כמה שצריך. כמבוגרים יש לנו נטייה לשכוח את הכוח של המשחק עלינו. אצל ילדים זו דרך חיים ממש. דרך המשחק הם רוכשים כל מיומנות אפשרית. מיומנות מוטורית, חברתית, הם לומדים איך להיות אח, איך להיות חבר. כל זה קורה כאן. כדי להמשיך את הפעילות במשחקייה שלנו בעיר גנים, אנחנו צריכים את תמיכתכם.